מאזינים, הלו. שלום, זה אבי? כן. שלום, מה שלומך? עוד יום. יש לי שאלה. כן. איפה אתה עשית טירונות? או, זו שאלה טובה. בחיפה, בבסיס של חיל אוויר. אתה עשית צבא מלא? לא. לא עשית צבא. מלא... אתה כאילו משתמט. אני משתמט. הבנתי. זאת אומרת, כמה היה לך מחלת נפילה, כמו דפני ליף? לא, הייתה לי מחלת נפש. הבנתי. אז אתה מטיף נגד חרדים, ואתה לא עשית צבא, אתה משתמט. מי אמר שלא עשיתי? מה מספר צבאי שלך? 276-4949. אין כזה מספר. ואם יש כזה מספר, מה יקרה? תראה, זה אבי. רגע, בואו, אני שאל אותך שאלה כעת. הולכתי שפטל, עשה צבא. לך תזדהן עם שפטל. לא, אסור להגיד לך תזדהן, סליחה. תכף אני אגיד לך לאן ללכת. רק לפני זה, בואו נעשה ספורט. הרי אתה איש רציני, נכון? אתה איש רציני? אני שומע אותך. בואו נעשה ספורט. אני אאמר איתך. ובאימור הזה, שאתה תפסיד בו, על כמה אתה מוכן לאמר? אני מקשיב. על כמה אתה מוכן לאמר? על מה לאמר זה, אבי? על העניין שלא עשיתי יום אחד שירות צבאי. מה שאתה רוצה. וגם על זה שאין מספר כזה 276-4949. אוקיי. עכשיו אנחנו עושים ספורט. תשאיר בבקשה את הטלפון שלך, שם ותעודת זהות אצל סגיב וכתובת. אני אעביר לך את הדברים הנדרשים, כי אני כבר מכין תביעה נגד עוד כל מיני חולרות כמוך שמופיעים פה בפייסבוק, ואני אשמח מאוד, רק תגיד את הסכום. כי אם תגיד את הסכום, אני אראה אם זה משווה, מצריך אותי לשלוח לך את החומר. כמה הסכום שאתה רוצה לאמר עליו? מיליארד שקל. אתה מיליארד שקל. אתה נשמע לי לפי הקול שלך שיש לך בקושי לחצי מנה פלאפל. תהיה רציני. בוא נגיד שאתה מרוויח בחודש 8,000 שקל, השכר הממוצע במשק? מרוויח 8,000? משהו כזה. בוא נלך על 10 משכורות שלך. למה לא 200? אתה רוצה? 300. שאלתי אם אתה רוצה. לא, 300. אתה רוצה ללכת על 300 משכורות? 300,000 התכוונתי. 300,000 שקלים אתה מוכן להמר? לא, 300,000 משכורות. אתה מוכן... אה, תעבירי, יאללה. טעות בתוכנית, נא להתקשר ביום חמישי. טעות בתוכנית, נא להתקשר ביום חמישי. תודה. אתם מאזינים לזהבי עצבני, עם נטע זהבי.